בן גוריון מת בשנה של מלחמת יום כיפור, והמורה פנינה לקחה אותנו, את כל הכיתה, אליה הביתה, כדי לראות את הלוויה בטלוויזיה. מאז גמרתי מסעות בצבא, בקבר של בן גוריון, והתחלתי מסעות באזרחות בשדה התעופה בן גוריון, ואפילו יצאתי עם מישהי שגרה ברמות בן גוריון. בקיצור, בן גוריון המת משחק תפקיד לא מבוטל בחיים שלו. אבל מה עם בן גוריון החי? איפה הוא בחיים שלו? בוא נחזור לבן גוריון החי, הכי חי שאפשר להיות. ב-11 למאי 1948, 4 ימים לפני סוף המנדט, הוא משוטט הלוך ושוב בקומה העליונה של הבית הזה. מן הסתם יש לו חום, כמו תמיד לפני הכרעות חשובות, ועם גובה החום כגודל ההכרעה, האיש בוער. להיכנס לקצב של בן גוריון, בוא ניקח כמה צעדים אחורה, של התנופה. ב-29 לנובמבר 1947, האו"ם מקבל את הצעת החלוקה. ההחלטה מתקבלת ביישוב בשמחה עצומה. ברור לכולם שמשמעות ההחלטה היא הקמת מדינה יהודית בתום המנדט. בן גוריון כותב ביומנו, באותו ערב רקדו המונים ברחובות. אני לא יכולתי לרקוד. ידעתי שאנחנו עומדים בפני מלחמה ושנאבד בה את מיטב בחורינו. מה שככה הוא איזה רקדן גדול, אבל במקרה הזה הוא צודק. כבר למחרת מכריז הוועד הלאומי הערבי העליון על שביתה, ולמעשה נפתחת המלחמה. הבריטים עוד כאן, אבל אם הם מתערבים, אז זה לא לטובתנו. בשמיני לדצמבר מודיעה הליגה הערבית שברגע שהבריטים יוצאים, הצבאות הסדירים של מצרים, סוריה, עיראק וירדן נכנסים כדי לעזור לפלסטינאים. כן, כן, הפלסטינאים. האמריקאים נבהלים. בפברואר הם נסוגים מתמיכתם בהצעת החלוקה. עכשיו הם מציעים להחליף את המנדט הבריטי במשטר נאמנות של האום, ועד למציאת פתרון חדש, להכריז על שביתת נשק וסטטוס קוו. היישוב מצידו ממשיך להתכונן לעצמאות. הוא ממנה מועצת עם זמנית ומנהלת עם זמנית. למעשה פרלמנט וממשלה של המדינה שבדרך. בן גוריון מתמנה ליושב ראש מנהלת העם ומחזיק תיק הביטחון שלו. ברביעי למאי פותח הליגיון הירדני במתקפה על גוש עציון. פעם ראשונה שצבא ערבי סדיר משתתף בקרבות. הצעה האמריקאית לשביתת נשק בפסק זמן נראית פתאום הגיונית מאוד. מנקודת המבט של ה-12 במאי 1948 היו אפשרויות רבות נוספות שהן ממש נשכחו, של קנטונים ופדרציה וקונפדרציה ואפילו מדינה דו-לאומית. כל האופציות הללו היו קיימות, חלקן היו נחשבו ל... יותר ברות יישום מאשר הקמת מדינה יהודית. לילה בהיר במשלט קטנתי פה נשכח ולפתע נושר לו כוכב לא ידעתי מדוע. אחרי משהו כמו 30 שעות טיסה, כולל תחנות ביניים בכל חור באירופה, סוף סוף משה שרת לוחת בשדה דוב. החליפה והמעיל שהוא לבש לפני יותר מיממה בניו יורק מגרדים לו עכשיו בחום של ערב מאי תל אביבי, ויש לו ג'טלג, או אם לדייק היסטורית, פלופלורלג. הוא מת לנסוע הביתה, להתקלח וללכת לישון. אבל במקום זה, הישר מהשדה תעופה נוסע לבן גוריון הביתה. בן גוריון פותח לשרת את הדלת ומעלה אותו לקומה העליונה. פולה מגישה להם תה ועוגיות, ושרת המקומט מספר לבן גוריון חוויות מאמריקה. הנשיא טרומן סרב לפגוש אותו, יהדות ארצות הברית הבריזה לו, לפגישה עם שר החוץ מרשל הוא כבר פחד ללכת, בצדק. ואז מרשל אומר לו, תשמעו, אתם בסך הכל ארגוני מחתרת, אם אתם תכריזו על מדינה, יפלשו עליכם צבאות סדירים, עם ארטילריה שאין לכם, עם שריון שאין לכם, עם אווירייה שאין לכם, זו תמונה אחרת לגמרי מאשר להילחם נגד כנופיות של פלסטינאים בצורה זו או אחרת. אנחנו נגד המלחמה הזאת, כי זה ייצור מצב של תוהו ובוהו, וזה יזמן כל מיני כוחות להתערב בסכסוך, מלחמת עולם כללית, אנחנו לא רוצים בזה. ואנחנו לא נסכים שבדולרים שלנו אתם תעשו מלחמה נגד רצוננו. שרת, שהיו לו 30 שעות טיסה לחשוב על העניין, אומר שאין ברירה, חייבים לקבל את ההצעה האמריקאית.
בן גוריון מקשיב, ואז מבקש משרת שמחר, כשהוא מדווח למנהלת העם, שלא יביע את הדעה הזו. שרת התשוש מבטיח לו שכך יעשה. עכשיו הוא סוף סוף יכול ללכת לישון, אבל עכשיו הוא כבר לא יכול להירדם. הוא מבין שבן גוריון, עם האמריקאים או בלעדיהם, הולך על עצמאות. בן גוריון היה ער לכך שהערבים לא מאורגנים, ושתוצאת חוסר הארגון הזאת היא הסיכוי הגדול לניצחון במלחמה. נוצר עכשיו ברגע קצר מומנטום של התלהבות מאוד גדולה, יש נקודת יעד, נקודת היעד היא יציאת הבריטים, ובן גוריון העריך שכל יום שעובר משחק לטובת הערבים. יום רביעי בבוקר, 12 למאי, 3 ימים לסוף המנדט הבריטי, בן גוריון מתעורר, שם על עצמו חלוק ויורד למטבח. פולה מגישה לו את ארוחת הבוקר הדיאטטית שלו, קוצ'מוץ'. החומרים הדרושים, גבינה, לבן וסירו פטל. הוראות ההכנה לערבב. יחד עם הדבר הזה, הוא צריך גם להקל את כותרות עיתוני הבוקר. קרבות קשים בגוש עציון, 8,000 ערבים נלחמים ליד שער הגיא, 30,000 יפלשו לארץ ישראל. מברק מעדכן אותו בהודעת הנציב העליון מהבוקר, המנדט הבריטי הסתיים כבר בלילה שבין ה-14 ל-15. הנציב יעזוב את הארץ ב-14. זאת אומרת, תשכחו משלושה ימים, יומיים. נשארו לו יומיים. הוא חייב להעביר החלטה במנהלת העם היום. אם אין החלטה על מדינה, נוצר חלל. שזה המצב החמור ביותר שיכול היה להיות. אחרי ארוחת הבוקר, כמו בכל בוקר, פולה מעלה אותו על המשקל. וכל הטקס הזה, החלוק, הדיאטה, השקילה, נשמע כמו הכנות של מתאגרף לקראת קרב מכריע. בעשר בבוקר הוא מגיע לבית קק"ל לישיבת מנהלת העם על הפרק לקבל או לדחות את ההצעה האמריקאית. פעם הראשונה, אבל לא האחרונה, הממשלה הישראלית מתלבטת מה לעשות עם עצות של אמריקאים. גולדה מאיר מדווחת על הפגישה שלה עם המלך עבדאללה יומיים קודם. היא ניסתה לשכנע אותו לא לערב את הלגיון הירדני במלחמה. זה לא הצלחה. אחרי גולדה, שרת מדבר. כמו שהבטיח לבן גוריון, הוא לא מביע דעה בעד ההצעה האמריקאית. יותר משהבטיח, הוא מעלה את החשד שמאחורי ההצעה עומדת התנגדות עקרונית של האמריקאים לעצם הרעיון של מדינה יהודית. בכל מקרה, עבדאללה בפנים, האמריקאים בחוץ, לא נשמע טוב. אנשי הצבא, ידין וגלילי מוכנסים לחדר, גם להם הם בשורות משמחות במיוחד. ידין אומר שבמקרה של פלישה, היתרון של הערבים גדול. לנו הוא מעריך חסר נשק כבד וארגון מחדש של הכוחות. בן גוריון שואל אותו האם במקרה זה לא כדאית לנו שביתת נשק לשלושה חודשים, ידין מתחמק. זוהי שאלה שהתשובה עליה אחראית יותר מדי. את התשובה האחראית צריך כנראה בן גוריון לספק. אבל איזה מילה יש לו? פועל חקלאי במיל ששמירת לילה בסג'רה היא שיא הקריירה הצבאית שלו מול הפסימיות של אנשי צבא, ותיקים ומנוסים כידין וגלילי. בן גוריון לא נתן ניתוח צבאי. כוחו של בן גוריון היה, במושג האנגלי, לראות מה מעבר לגבעה. והוא מסביר שכמה שמצבנו רע עכשיו, הוא יהיה הרבה יותר רע אם לא נכריז על מדינה. כי כל עוד אנחנו לא מדינה, אנחנו לא יכולים לגייס את מלוא כוחנו. כי אם תהיה מדינה ותהיה ממשלה, אפשר יהיה לעשות צווי חירום, אפשר יהיה לעשות צווי גיוס, לא התנדבות, אפשר יהיה לגייס את כל המשק, לעשות אותו למשק חירום, והכוח שיש לנו היום, אפילו ללא עזרה עדיין מבחוץ, הוא יהיה הרבה יותר גדול. אחרי ניתוח המצב הזה, השר שפירא מבקש לצאת להפסקה. בן גוריון שואל שוב את ידין לדעתו על שביתת נשק. ידין עונה, אילו ה-15 במאי הוא לא עוד יומיים, אלא עוד חודשיים, הייתי שמח. ועם המסר הזה, החברים יוצאים להפסקה. או שחושבים שהם יוצאים להפסקה. בן גוריון לא מניח להם. אחד-אחד הוא תופס אותם במסדרון לשיחות שכנוע. איך אומר ציזלינג? הוא העמיד את אקדח ההיסטוריה היהודית מול הרקה שלי.
ואמר לי, 2,000 שנות היסטוריה יהודית ניצבים עכשיו מולך, אתה המחליט. זה היה מאוד לא נעים לפגוש אותו, כי היה לו כוח להישאר בדיון עד אינסוף. ואם דיון אחד לא הצליח, היה לו דיון שני, מבחינת הוא היה דמוקרט. אבל היה לו כוח להטיש את כולם. אחרי ההפסקה, זהו, חייבים להחליט. לא ברור בדיוק איך זה קרה, ייתכן שנערכה הצבעה ממש, ייתכן שהנוכחים הביעו את עמדתם בדיון. בכל מקרה, 4 חברים רוצים לקבל את ההצעה האמריקאית, 6 חברים רוצים לדחות אותה. מספיק שאחד מהשישה היה מצביע הפוך. עד היום, יכול להיות שהיינו תקועים עם משטר נאמנות של האום. במקביל לישיבה הזאת, מתקיימת גם ישיבה במפאי. היה חשוב מאוד שהמפלגה תצביע פה אחד בעד הכרזת המדינה. כיוון שחלק גדול לא האמין לבן גוריון וחשב שהוא הוזה, כשהם נוכחו, שהם טעו, אז כל החברים העיקרים האלה באו ולקחו את הקטעים שלהם מהפרוטוקול. והפרוטוקול המלא של ישיבת מרכז מפאי לא קיימת עד היום הזה. אז הוחלט לדחות את ההצעה האמריקאית. אבל מה זה אומר בדיוק? מה יבוא במקום המנדט? איזה מין ישות? איזה מדינה, אם בכלל, ומה היו הגבולות של המדינה הזו? גבולות הצעת החלוקה? צילום מצב הלחימה בשטח? או אולי הגבולות שמנהלת העם הייתה רוצה שיהיו? בן גוריון מציע להכריז על מדינה, אבל לא להגדיר את הגבולות שלה. גם ההצעה הזאת עוברת ברוב זעום. 5-4. הוא אומר, למה אני צריך להגיד על הגבולות שהערבים לא מכירים לא בחלוקה, לא בגבולות, והם אומרים שהם מכריזים עלינו מלחמה, בשביל מה אני צריך עכשיו להכריז על גבולות? לא להחליט על גבולות היה אמור להיות טריק זמני. 50 שנה אחר כך הגבולות האלה עדיין בדיונים. לעומת זאת, את השם שנבחר לנו באותה הזדמנות, הפנמנו בקלות. שאר השמות שעלו על הפרק, ציון, אריאל, כנען, מדינת היהודים, ועוד ועוד. בן גוריון הוא זה שהציע את השם ישראל, והעלה אותו להצבעה ניסיונית. כשהוא קיבל רוב של 7 קולות, ההצבעה הניסיונית הפכה חישקה לסופית. העובדה שישראל הוא דווקא השם של אותה ממלכה מבולגנת ומסוכסכת שהתפלגה מיהודה, אחרמות שלמה המלך, לא עלתה על הפרק. עוד הוחלט להכריז על המדינה החדשה בעוד 2 יומים, יום שישי, ה-14, ב-16:00, באולם הקטנטן של מוזיאון תל אביב. בן גוריון רוצה לשמור על הטקס בסוד. יום 5 בבוקר, ד' באייר, עוד יום וקצת. בתי הקפה בתל אביב מלאים, אם כי לא באחוז הרגיל של אנשים צעירים. הרי המזל שבין הצעירים האלה מתלחמים כמה רחובות מכאן, ביפו, קלב. ליד חנויות המכולת, תורים, לוחות המודעות והעיתונים משווקים באגרסיביות את המלווה הלאומי הראשון תחת הסלוגן, כוחות ההגנה לנפש, המלווה הלאומי לרכוש. אנחנו עוזבים בבוקר בן גוריון ומצטרפים אל מזכיר מנהלת העם זאב שרף ואל הגרפיקאי אוטו וליש שנפגשים כאן במוזיאון. שרף מטיל על וליש לעצב את האולם של המוזיאון לקראת ההכרזה ונותן לו תקציב של 150 לירות. שווה לבערך 2,100 ומשהו שקלים של היום, סכום שוועדת היובל הוציאה רק על מסיבות עיתונאים שמסבירות התפטרויות. וליש הרוס מהחיים, אחרי כמה לילות ללא שינה בהם ייצב בולי דואר למדינה החדשה. אבל הוא רץ למשביר המרכזי כדי לקנות עץ לשולחן, בדרך הוא גם קונה בד כדי לחסות בו את הקיר מאחורי הבמה. דגלים הוא משנורר מקרן היסוד, גם תמונה של הרצל. הדגלים מגיעים מלוכלכים. הוא רץ למכבסה שעושה לו מהיום להיום. שטיח לבמה הוא משיג מבית המסחר שטמפף ברחוב הס, כיסאות לבמה הוא מחרים מבתי קפה בסביבה. יצירות של אומנים יהודיים ממחסני המוזיאון משלימות את התמונה, ובואו נראה מה יצא. כשאתה מסתכל על העולם הזה, על העיצוב שלו, מה העיצוב הזה אומר? מה הוא משקף? תשמע, אני לא יודע ממה להתחיל, מפני שזה כל הילדות שלי באופן המתומצת ביותר, והוא משקף את מה שאני נולדתי בתוכו ומה שאני כפי נראה עמוד בתוכו, את הטקס.
אני לא חושב שיש לנו מציאות מלבד טקס. אני חושב שזה שחזור של המקום שבו נערכה הכרזת המדינה, אני לא בטוח שהייתה הכרזה, יכול להיות שהיה ישר שחזור. זאת אומרת, זה הכל כמו... תן לי דמיונות. אני חושב שזה דומה... הם לקחו את זה כפי הנראה באיזשהו אופן מברית המועצות, או זאת אומרת, מהעניין הקומוניסטי, כי זה נורא... החבר מדבר ומעליו תמונת לנין או תמונת סטלין, אז יש פה איזה מין אספת חברים כזאת, ואנחנו הרבה זמן לא היינו מדינה, היינו אספת חברים. אני לא בטוח אם אנחנו לא עדיין אספת חברים. נורא חסר לי אספרגוס, אני לא יודע למה על הרצל אין אספרגוס. יש באיזשהו מקום, יש פה הדבר שאיננו הכי, שהכי איננו זה התנועה הזאת עוד, אתה יודע, כל חיי ביליתי ככה, או עם טנא על הראש, או עם נר על הראש, או עם קד. ואם עוד תעמוד פה איזה בחורה עם סמלה רקומה וקד, אז כל הביוגרפיה שלנו, אני אתן לעצמי, כתובה כאן. חזרה לבן גוריון. אחר הצהריים הוא מקבל את הידיעה על קנייתם הרשמית של ערבי יפו. הוא לא מספיק לסמוח על הידיעה הזאת כשהוא מקבל אחת נוספת. כפר עציון נפל בידי הליגיון. את הערב הוא מבלה בוויכוח גדול במנהלת העם על הנוסח של הכרזת העצמאות. הוויכוח נגמר בזה שבן גוריון לוקח את הנוסח הביתה לעשות את התיקונים בעצמו. שרת שערך את תיוטת ההכרזה המקורית מדווח. הוא שינה את המבנה ועל זה אני מצטער עד היום. ערכתי את ההכרזה בנוסח הועיל וכך והועיל וכך ואחר כך בהכרעה לפיכך. חשבתי כי הפתיחה הזאת והועיל יוצרת מתח פנימי לקראת הורדת הפטיש לפיכך. אמר בן גוריון חשב שאין זו עברית מקורית לנסח כך. אז בן גוריון מוריד את כל הוועילים, האמת בצדק, הועיל והועיל והועיל נשמע כמו חוזה שכירות, ובן גוריון רוצה לרשום בטאבו. הוא היה יורד לפרטי פרטים של כל דבר שהיה מעורב בו, חשוב היה לו לדעת כל דבר, והוא ידע. הוא היה איש של פרטים. מעבר לזה, הוא כמו בני דורו היה רגיש מאוד לעברית. והוא רצה שתהיה לו טביעת אצבעות משלו על אותה הכרזה שהיא הכרזה הצהרה לדורות. בשתיים וחצי בלילה הוא מקבל את הידיעה על נפילת גוש עציון כולו. אחרי שעתיים שינה הוא קם מוקדם אל יום שישי, 14 במאי, ה' באייר. הוא שותה רק קפה שחור, בלי ארוחת בוקר, עובר על העיתונים, מתרגז לגלות שהכותרות של כולם אומרות היום תוכרז מדינת ישראל. ככה זה, כשאתה אוסף כיסאות להכרזת העצמאות מבתי קפה, כמה סודית היא כבר יכולה להיות. אחרי השקילה המסורתית, הוא הולך ברגל למטה ההגנה בבית האדום. הוא הולך לאורך הים, לבד. אנשים עם אוזניות לא מפזזים סביבו, אנשים עם מצלמות לא רודפים אחריו, זה רק הוא והים. הזקן והים. האם האיש הלחץ הזה פוחד עכשיו? נבהל פתאום האימור הפראי שהוא מוביל אליו, מתלבט, מתחרט. האם הוא באמת כל כך בטוח בעצמו וביכולתו לקרוא את המפה, או שזו רק הצגה? מרגע שהוא החליט, הוא החליט, הוא הלך. הוא עשה. מתוך הכרה. הוא תפס שאנגליה מתפרקת מהמושבות שלה. ואז הוא הבין, אנחנו ננצח. וברגע שהוא הבין שאנחנו ננצח, מה שאחרים לא ראו, הוא היה שלם עם עצמו לגמרי. ברבע לשתיים, בן גוריון שוב בבית קקל. הפעם ישיבת מועצת העם, הפרלמנט, שצריך לאשר את נוסח ההכרזה. יש עוד שעתיים ורבע עד לטקס, אבל זה לא מפריע לחברי המועצה לפתוח את כל העניין מחדש. לרוויזיוניסטים קשה עם הגדרת הגבולות. הדתיים רוצים שבפסקה האחרונה יאמר מתוך ביטחון בצור ישראל וגואלו. חברי מפ"ם, אתאיסטים, מתנגדים. בסוף מתפשרים על צור ישראל בלי גואלו. בחמישה לשלוש המועצה סוף סוף מאשרת את הנוסח. שרף מזמין 10 מוניות ממוניות הבימה שיקחו את הנוכחים למוזיאון. המונית של בן גוריון עוברת דרך הבית להחליף בגדים ולאסוף את פולה. שרף ומזכירתו נשארים אחרי הישיבה לבצע את השפצוצים הקטנים שהמועצה הכניסה בנוסח. ב-24 הם יורדים למטה ומגלים שהם הזמינו מוניות לכולם חוץ מלעצמם. טקס הקמת מדינת ישראל הולך להידפק על בעיות תחבורה. מתאים. חמישה לארבע, שרף
ונוסח ההכרזה עדיין לא במוזיאון. ומה שמדהים זה בן גוריון, שעד דקה לארבע יושב, בלי להניד עפעף, בלי לחץ, כאילו כלום, יש לו את כל הסיבות בעולם להתפוצץ דווקא עכשיו. העיכוב הזה יכול לדחות את כל הכרזת המדינה לאחרי כניסת השבת. הדבר האחרון שהמדינה החדשה צריכה זה צרות עם הדתיים כבר על הערב הראשון. והמנדט נגמר אוטוטו ב-12 בלילה. אז או שהוא מאוד סומך על שרף, או שהוא מחליט שאם הטקסט לא מגיע, הוא ממציא מהראש. אף אחד לא ירגיש בהבדל, וממילא חותמים על כלח ריק. בדקה לארבע, שרף המתנשף פורץ לאולם ומוסר לבן גוריון את הנוסח. ספרי ההיסטוריה אומרים, הטקס התחיל בדיוק בארבע, כמו שאנחנו מכירים, בטח התחיל כמה דקות אחרי. ב-4.32 גומרים חברי מועצת העם לחתום על הקלף, עליו לא רשומה הכרזת העצמאות של מדינה ללא גבולות, שכמעט ולא הוקמה. האיש שלמרות הכל הוביל את מהלך ההקמה, יהיה גם האיש שיוביל את המדינה הזו מכאן והלאה, והוא יעשה את זה באותה דרך. עם אותה תפיסה מדינית, ואותם טריקים פוליטיים, אותה גדלות ואותה קטנוניות, אותו צורך לשלוט בכל הפרטים, ואותו חזון. כן, המילה הזאת, חזון. אם היום אנחנו מתלוננים על מנהיגים חסרי חזון, לבן גוריון אולי הייתה בעיה של חזון יתר. בשנים שיבואו, החזון הזה לא תמיד יתאים למציאות, אבל היה לו כל כך הרבה חזון שהמציאות פשוט התכופפה. ב-73, קצת אחרי מלחמת יום כיפור, בן גוריון מת, והמציאות הרים הראש. זה קורה שהדרך מתמשכת, זה קורה, יש ללכת ללכת, שום דבר לא ידוע, לא שם I'm